ישי פרידמן המצוין במקור ראשון מגלה שאת כל הקלטות רבני אלי שהגיעו לאחרונה לתקשורת, מי שאחראי עליהם הם הפורום החילוני. הפורום החילוני החליט שהוא נלחם גם ברבני אלי, אנחנו מיעוט נרדף, זו הנחת יסוד של כל השיטה שלנו, הדתיים הלאומיים מנסים לנשל אותנו מהבית במובן הכי עמוק של המילה. יודע מה, בעצם אני הולך לפויר. פויר, אתה מרגיש שבוגרי אלי מנסים לנשל אותך מהבית במובן הכי עמוק של המילה? לא, אבל אני מרגיש שרבני אלי מדברים כמו איזה שני מפלצות שוביניסטיות מהמאה ה-14, ומתייחסים לנשים כמו אלה בריאות חסרות בינה שרק נועדו לפתות. נדמה לי שהרב קלנר זה אחרי זה מה שאני מרגיש. הרב סדן פחות. זה מה שאני מרגיש. הרב סדן קצת מגן עליו, אבל בסדר. זה מה שאני מרגיש. לא, הרב סדן אמר לא. אז זה שהפורום החילוני הקליט אותם ופרסם אותם מצוין, ככה אנחנו יודעים את האמת. וזה שהיום אנחנו חיים, הרי גם היה ארגוני ימין שנשלחו להקליט מתוך מה קורה בארגוני שמאל. לא, לא, זה סבבה, זה הכל לגיטימי. אתה יודע מה ההבדל? קודם כל אני חייב להגיד, אני לא בעד כל מיני אמירות, לא כל דבר שאני אומר בישיבת אלי אני חתום עליו, ויש דברים שאפילו אני הסגנון לא מתאים. רגע, זה הוגיה הרב בני לאו. לא, צריך לחזור לאשתי בהם. אבל עדיין יש חופש ביטוי, וחופש ביטוי כולל גם את הרבנים של אלי, ומותר להם להגיד כל מיני דברים שיקפיצו את דנה ויקפיצו אותך. עכשיו אני חייב להגיד דבר אחד, הבעיה שלי זה לא הקלטות, אחלה, שמאלנים מקליטים, ימנים מקליטים, מעולה. איפה הבעיה? שכאשר איש שמאל מקליט, יש לו מלא מערכות תקשורת שרק תביא, רק תביא, ופתאום מהדורה, ובום, וכותב. וכאשר אנשי ימין מקליטים, כל כך הרבה פעמים אומרים לנו, חבר'ה, זה לא... למה? אני אמרתי לך אי פעם, אמרתי לך לא להביא לי הקלטה? אני אוהב את ההקלטות שלך. דנה, את לא רוצה הקלטה? זה הוא כבד, זה אסור לו, זה שמירת נגיעה. מה השמאלנים הרעים עשו לך, הידמה? מה הם עשו לך? צריך להגיד משהו על רבני אלי, אתה יודע, אמירות באמת קשות, חלקם עשו אמירות קיצוניות וכדומה. אבל בסוף איך אתה בוחן רב? האם ההשפעה שלו על הנוער שלו, על הצעירים, על הציבור שלו? אתה בוא רואה את בוגרי אלי, כולם נמצאים בתרומה הכי גדולה למדינה, כולם חיים בכל זה, אז בסדר, אז אמרו שאתה... ורבים מהם חיפשו איפה לקבוע את עצמם. אז מה אתה אומר? שעשות הרבנים האלה כמו שני אנשים. אז הוא אומר שהתלמידים עלו על רבנים. אבל אני מציע, אתה יודע, זה כמו... אני מתנצל גם. אני חייב לומר לך, זה כמו, אני אזהר כי הוא אוהב לעשות ויודי, כמו פרופסור גולדבלום, מהחוג לכימיה באוניברסיטה העברית. הוא אומר הרבה דברים נוראים על ימין, על דתיים וכו'. אבל אני מניח שכשהוא מלמד כימיה, הוא מלמד ועוד דבר, העניין הזה של ההקלטות, מאיפה הגיע, זה לא תמיד מעניין, אבל כן, זה כן מעניין, כי תמיד מעניין המניע, המסגור מעניין, מה לעשות, זה חלק מהחיים. חשף את זה, הנה אני מחר הולך לעשות את זה דיוק. דווקא זה מהסוג החילונים שאני הכי לא אוהבת, ואני חושבת שדרור הסכימה. אגב, אני...